הלו, יש פה מישהו? למה יש עסקים שכבר משקיעים בווידאו, אבל זה לא מביא להם תוצאות? הרבה פעמים עסקים מנסים להיות משהו שהם לא, והקהל מריח את זה. פייק. אותנטיות זה בעצם לחבר בין הפנים של העסק לבחוץ של המדיה בצורה פשוטה ונעימה. בלי רצון למצוא יותר מדי חן, בלי להבטיח הרים וגבעות בלי בסיס, וגם מהצד השני, בלי להסתתר ובקושי לשים את מי שאתה שם בחוץ. אתה מבין מי העסק הזה? לא יודע. אני לא בטוח עם מי יש לי עסק. אחרי שהעסק מחובר לאותנטיות שלו ומוכן להעביר אותה החוצה, אז נכנס המקום היצירתי. איך עושים את זה? מפענחים מה הייחודיות של העסק. מה מיוחד בו ביחס לשאר. ועל המקום הזה אנחנו נשים דגש. ואז נפעיל את היצירתיות. תסתכלו למשל על כוכבי רוק וכמה שהם חד פעמיים. אלה אנשים שהתחברו הכי חזק אל הייחודיות הזאת שלהם והעבירו אותה בצורה יצירתית שוב ושוב. יכול להיות שבחודש אחד לקוח כלשהו ראה אותנו והתלהב. אבל הצורך האמיתי שלו עלה רק כמה חודשים אחרי זה. אחרי שגיבשנו את תוכן הווידאו האותנטי והייחודי, זה שמושך ומייצר עניין, אז חשוב לשמר את זה לאורך זמן. להיות כל הזמן בתודעה. ואת זה עושים דרך חיבור לתוכנית ומנגנון מסודרים, ימי צילום שמפיקים מהם מספר תכנים אחת לכמה זמן, ומחברים את הכל לקצב העלאה יציב. ואז כשאותו לקוח ירצה, אנחנו נהיה שם בשבילו. חיבור לאותנטיות, ביטוי יצירתי שמחובר לייחודיות של העסק, והתמדה וחיבור נכון למערכות, שמחברים את כל אלה ביחד, זה נוסחה להצלחה. ביי, אני הייתי דותן, נתראה בסרטון הבא.